אתה רואה את הטלפון? זה הולך להחליף לי את הסמארטפון? רגע, אי אפשר להוריד וואטסאפ משהו? איזה וואטסאפ? יש שעון מעורר. הרחקת אותי עכשיו. תקשיבו, זה מכה אחרה זה. זה דבילי. ואני חשבתי שאני מת. אני בבית עם 4 קירות, אין לי מי לדבר, ואני לא יודע מה קורה איתי. אני משתגע. נרקומנים של מסכים בלי גבול. שבוע שלם ינותקו מהחמצן שמחובר לווריד ממסך המחשב, והסמארטפון האהוב ייכנס לקומה. נסעתי בלי GPS, פשוט לקחתי מלא זמן מראש, לא ידעתי כמה זמן אני אקח לנסוע. מחוברים למצלמה כל השבוע, אבל מנותקים מהעולם, ועם כל הקריז של תוכנית גמילה. מתקשר לי וואטסאפ. עד כמה לכם היה אומץ להתנתק ולו רק לכמה ימים מהמסכים. אני בסדר בצהריים התראותי, לא רציתי לקום. ממש לא יאומן. אורך אתה אדוני, ואוכליו שכל יהיה בדיוק. קשה. אריאל, הבת הזוג של מוטי, נפטרה לפני 24 שנים. מאז חי בבית לבדו. אני כמו כל שנה מדליק נר זיכרון לאישה שאהבתי. 12 שעות שהוא שורף כל יום בפייסבוק מפיגות את הבדידות. ביום הרביעי לגמילה הוא מנסה למלא את חלל הזמן שנפער. אני חושב שמרוב שאני אין לי מה לעשות, נלך לסדר קצת אחד החדרים, למה החדר הזה לא ראה סדר כבר 50 שנה. וואו, איזה בלגן. ככה זה שחיים לבד, ואין אישה, אין מי שיגיד לך, לא סידרת. הביתה נגיד. בוקר טוב, מוטי. בטוח, אפילו לא סגרתי. אהלן. מה נשמע? אז מה, איך עבר? ספר לי, מוטי. אני בא להרוג את כולכם שם. למה? הרגתי לי את החיים. מציע למוטי לצאת למקומות שלא ביקר בהם הרבה זמן. שאלת אותך חיבור? כן, אני אמרתי. אני לא הייתי פה, אני חושב, 30 שנה. ובלה היא של שרית, וזאת גדיה שנולדה אתמול. אתמול. כן. יוצאים החוצה, פוקחים אנשים, פוקחים בעלי חיים. רואים, היה צריך לצאת מהמסך. עזוב אותך מהמסכים. תשמע, זה עולם יפה בחוץ. אבל יש מקום אחד שלא ביקר בו כבר 3 שנים, בבית הקברות, שם תמונה בת זוגו אריאלה. התגדל והתקדש שמי רבה. ועלמה דברך ירוטה וימליך מלכותה ויצפח פורקני וקרב ושיחי. לך האינטרנט מבחינתך הוא איזשהו מילוי של חברה אנושית שלא קיימת. לא איזשהו מילוי, הוא מילוי של חברה שאינה קיימת. תשמע, אני גם עוד פעם אני אומר, אני לבד. אם הייתי בת זוג, יש לך עם מי לדבר. פה עם מי לדבר, עם 4 קירות? חברת המחקר תולונה בדקה כ-17,000 משתמשים ברשתות החברתיות מעל גיל 16 ב-18 מדינות בהן ישראל. 61% פרסמו פוסטים אישיים, 69% מוטרדים ממספר הלייקים שקיבלו, ו-57% חושבים שהחיים של אחרים טובים משלהם. כשאתה נמצא שמה, יש לך לכאורה את החוויה של רואים אותי, שומעים אותי, עושים לי לייקים, אבל איזה אשליה גדולה. כל הסצנה הזאת שקיימת שם ברשתות החברתיות, אנחנו יודעים, יש כאלה שמכנים את זה פייקבוק, כי זה לא העולם האמיתי. אף אחד לא יודע מה קורה שם באמת בתוך הזוגיות, באמת בין ההורים והילדים. רואים רק את רגעי השמחה. היום הראשון שאני בעצם בלי סמארטפון, יש לי המון רגעים כאלה ריקים, ודי משעבם לי, ואני לא מודכנת, אני בעצם לא יודעת אם אנשים כותבים לי, אם אנשים מחפשים אותי. שלום. מה נשמע? כל טוב, מה הולך? בסדר, שלום. זה כמו קפה, בהתחלה זה קשה, זה כאבי ראש וזה, ולאט לאט. בהצלחה, אני בעד. תודה. מעיין וטל הם זוג צעיר ללא ילדים. רגע לפני שהתחלנו את הניסוי של מעיין, בדקנו כמה כל אחד מהם מבלה בסמארטפון. Last 7 days, או הגזמתי, שעתיים 26. הראית הבדלים?
סושיאל נטוורק 27 שעות, וואו. סושיאל נטוורק 27 שעות בשבוע. וואלה. מעניין. כמה הוא אוהב את הסמארטפון שלו? מאוד. החיים שלו, המרכיב העיקרי זה הסמארטפון. זינגה פוקר, פייסבוק. כמה פעמים יצא לך להגיד לו, תעזוב את הטלפון? זה קורה לי שאני מבקשת ממנו משהו, והוא באייפון והוא לא מסתכל עליי, אז אני רוצה לראות שזה חלחל בו, אז אני חוזרת על עצמי כמה פעמים, עד שהוא אומר, די, שמעתי, בסדר, הכל טוב, הבנתי, כאילו. ואז אני שואל, מה אמר? עכשיו תגיד לי, טל, ותהיה מצד כמה הקונפליקט הזה שהיא בטלפון הוא חלק משמעותי מהיומיום שלכם. וואו, זה המון. יש לנו חוק שהיא יזמה, אגב, שאנחנו מגיעים הבית הזה, או אין יותר עבודה ואין כלום. החוק נעלם. אני גם עושה את זה באופן אוטומטי. נגיד אני רואה טלוויזיה, והתוכן לא מספיק מעניין אותי, אז אני לא אגיד לו, תחליף ערוץ, אני איכשהו פשוט אוטומטי תיגש לטלפון, וישקע בטלפון. טל הלך לכספומט, ואני מחכה פה כבר 5 דקות, בלי לעשות כלום, בדרך כלל אני בטלפון ככה. אבל בסדר, אני כבר מתרגלת, אני כבר לא סובלת. כן, יש לה טלפון, היא יכולה ליהנות. אני מסתכל על הקיר. לא רוצה לדבר איתה? סוף סוף אני משתי, יושבים בפארק, נהנים. בלי אייפון. בלי סמארטפון, בלי אייפון, כמו סקנים. בונה חליונים. מעיין וטל יוצאים יחד לארוחת שישי משפחתית. בסלון התאחדו כולם יחד, אבל רגע לפני הארוחה, כולם בעיקר מאוחדים עם הסמארטפונים שלהם. אני אצל המשפחה שלי, סדרה שלי. והטלפון שלי. שלום. בוא נשווה רק, אני באינסטגרם. אתם באינסטגרם? כן. די, זה לא עובד. עשו לי שבוע. רגע, איך זה עובד? אני לא יודע. שלוחצים 3 פעמים יוצא ג'ימל. קייטי פרי ואורלנדו בלום עשו. וואו. מאיפה את מקריאה לי את הכל? באינסטגרם, פייסבוק, הכל מותקן. זה ממש חדשות. רק אני לא. תגיד שלום לסבא וסבתא. שתתארו לי את המציאות שבאים כל הילדים והנכדים וכולם בטלפון. זה מפריע לך? בוודאי מפריע. אתה לא יכול לדבר איתם, אתה לא יכול לשאול אותם מה נשמע. כולם ככה. כמה צפיות יש לך? היי אומר 800, היי אומר 1,000,000, ואין עם מי לדבר. אז מה את עושה? את אומרת להם? בטח שאני אומרת להם. ואתם באים בלי הספרפון, בלי הפייפון הזה. בלי הפקס דיבוק, איגור. פייסבוק פקס דיבוק. פקס דיבוק, פקס דיבוק. כולם רואים כדורגל, זה לא כל כך מעניין אותי. או שם בטלפון. אבל אני הייתי יחידה בטלפון, שאני כן היום טלפון. מה שהיה לי קשה זה שהייתי במין בועה במציאות אחרת. ויש את החבורה, החברות, בוואטסאפ הקבוצה. אתה לא מוצא חן בעיניי, מורידים אותו. בוכים, למה היא עליבה אותי, למה היא אמרה לי, למה היא עשתה לי. אני לא מפריע לי, אני עם הטלפון הפשוט שלי. הלו, מי זאת? טה-טה-טה-טה, פלק. נחזור למחקר שנעשה בקרב משתמשי הטלפון החכם. 31% הודו כי הם מתקשרים פחות להורים שלהם, כיוון שהם יכולים להתכתב איתם ברשת. 23% דיווחו כי הם מדברים פחות עם בן הזוג, ו-35% מדברים פחות גם עם החברים. אפשר להתנהל בשום דרך. לא יכולה בכלל לדבר עם אנשים בטלפון הזה. ככה, אני אורז לך אותו יפה, שלא תגיד שאני לא מסודר. מוטי ומעיין מגלים תסמיני גמילה, ואני מחזיר למוטי את הסים לסמארטפון, אבל בלי אינטרנט. וטרי הפסיכולוגית מגיעה אליהם לבדוק מה המצב אחרי 3 ימים. אם יציעו לי $1,000,000 ליום שאני שבוע, אם הוא יתנתק לגמרי מהכל וזה, אני אתן לו $2,000,000 שיעזור אותי. אוקיי, אבל כבר התחייבת. עלתה בך מחשבה להרים טלפון לאלון ולתוכנית ולהגיד אני יוצאת מזה? חשבתי על זה, או שעמום. זה שעמום כזה של בעיה, שאת מסתכלת בחוץ, החוצה. אוקיי. Okay.
שמתי לב שלא היה לי את זה הרבה מאוד שנים. פשוט באותו רגע הרגשתי ממש חזרה לילדות. היא פעם הייתה איתי ולא איתי, עכשיו היא איתי. היא לפעמים הייתה איתי, אבל עם הטלפון. עכשיו היא נטו איתי, אז כל מילה שאני אומר, אז אין לה הטבועה הזאת, אמא, או דברים כאלה. ביום האחרון לניסוי מתאספים כל החברים של מוטי מהרשת לחיים האמיתיים, למסיבת הפתעה. מוטי ורמי, מזל טוב! כל החברים, מוטי, מה נשמע? כל אחד קם אליי, מחבקים אותי. כמה התגעגענו אליך, כמה זה, היו שם כמה של... באמת, שלא ראיתי שנים. שמע, אני בן 74, התרגשתי כמו ילד קטן, כמו שאני אומר את זה. מוטי סיים שבוע שלם בלי לגלוש באינטרנט. נזכיר, לפני הניסוי הוא שרף 12 שעות ביממה על פוקר בפייסבוק. פרט למידע חד פעמית ביום הרביעי לגמילה, הוא סיים את הניסוי בהצלחה. נגמר העונש. היום חזרתי לפייסבוק, אני ממש אושר. כעת הפייסבוק והפוקר חוזרים לחיים, גם הצבע ללחיים של מוטי. סיזמי תיפתח. איזה קטע. איזה עושר. בוא נראה, תן לי ראש שזה נפתח. ראית כמה ניסי... כן, הנה, מראה לי פייסבוק. הנה הדף שלי. הנה, קיבלתי מחיאות כפיים. ראית? לפעמים נדמה כי הטכנולוגיה מארגנת את העולם כך שלא נצטרך לחוות אותו בעצמנו. מוטי הבטיח לנו שלא לשכוח את החוויות שעבר בשבוע האחרון ולשמור משהו מהם הלאה.